כאן סרטון חדש, והיום בסרטון אנחנו עומדים לשחק מחבואים. מחבואים. הרכבת טוטו, נו באמת. הרכבת טוטו. אוקיי, אני מסביר את החוקים. כולם לעמוד כאן, אני מסביר את החוקים. תהפוך להיות קטן, תהפוך להיות קטן. נדבר. אוקיי, אז מה אתה מזמן פה? נו באמת. חבר שלי יוסקה. אוקיי, אז ככה, אתם מקשיבים? גם הוא. די, אתה מזמן עוד פעם אחת אתה מת. בוא'נה, מה אתה מזמן אותם? אתה מבזבז את הזמן, אוקיי. אני אז מזמן ככה, את יוסקה. אני מסביר את החוקים. יש בעצם פירות, אנחנו עומדים להחביא אותם, וכל אחד עומד, נגיד אני מחביא, אז שניכם עומדים לבחור על אי שבו אני אחביא, אוקיי? ואז יש לכם רבע שעה למצוא את האי, ואחר כך תור של מישהו אחר. מי שמפסיד משלם לשניים, כן, שכחתי להגיד לכם, מי שמפסיד משלם לשניים האחרים כל אחד 500 רובקס. מה שווה לי בזה? בוא, אתה עומד להפסיד גם ככה. רגע, 500 רובוקס? רק אומר, זה מה שאני אחביא, זה מה שנחביא, זה עומד להיות קשה. הפרי נראה לי הכי קשה שאפשר להחביא. זה מה שאנחנו עומדים להחביא. זה אשכרה אש, אחי. אוקיי, אני מתחיל. אז תבחרו לי אי, תבחרו אי, אני אחביא בו. אתם צריכים לבחור ביחד, רק אומר. איזה אתה רוצה? אני אומר, בוא נשים אותו שלה. נו! או שלו. יואו, זה חמוד. בוא נחביא אותו. תחביא את זה מקום קרוב לברוץ. צריך אי, תגיד אי. נגיד הגרין זה... אי הפרחים, זה לא אי. הנה זה פקטורי. לא, זה אי, אני אומר אי, נגיד האי של האזור הירוק, נגיד האי של הקרח. האזור של הירוק, האזור של הירוק. או נגיד האי של החם וקר. האי של הפרחים, אתה לא מבין אותי. אוקיי, אז אני הולך לגרין זון, אני הולך. לאן טוב? אז אני מחביא בגרין זון. אוקיי, יאללה, אני הולך. ביי. רק אומר, יש לכם רבע שעה למצוא את זה. רבע שעה, אתם צריכים יותר? אם אתה מפסיד, אתה נותן לשתינו 500 רובקס, אם אנחנו מפסידים, אנחנו נותנים לך? לא, אני אומר אחר כך גם, נגיד אחר כך אלעד יחביא לשנינו, ואז אתה תחביא ליני ורר. אוקיי, יאללה, אז אני שם מיוט, שאני לא יכול לדבר איתכם. יאללה. בוא'נה, הוא שם את 40. כן. אני לא יודע מה אתה מדבר. אוקיי, יאללה, אז עכשיו הם לא שומעים אותי. אז יש לי בעצם את הפרי הזה, ומה שטוב, זה שהאזור הזה הוא ממש גדול. אז הקטע הוא שלהחביא אותו נראה לי בהכי גבוה יהיה קל מדי. וואו, אני יכול לשים את זה בתוך הפרח? אם אני יכול לשים את זה בתוך הפרח, זה מתוך... נראה לי שאני יכול לשים את זה כאן. בואי ננסה. בוא תחליק. מה? אוקיי, אי אפשר. בואי ננסה מקום אחר. אולי... בואי נעמד פה. שמה שלי לא עובדת. אולי הפרח הזה. איזה כל פרח זה שונה. בוא נבדוק. או וואו, אם אני אפיל את זה נראה לי זה ייפול למים, אז זה קצת מסוכן. הקטע הוא שנראה אני צריך לשים את זה על אחד הגבעולים, או ששם זה איפה שהם יבדקו על ההתחלה. הקטע הוא שעל הרצפה אין כאן כל כך איפה להחביא. אני יכול לשים את זה, כאילו אפשר לעבור דרך אחד מהם לשים פה. לא יכול לעבור כאן, אופה. כאן אני יכול. טוב. או וואו, זה מטורף, הם לא יכולים לראות את זה. אוקיי, הם לעולם לא ימצאו את זה. יאללה. אוקיי, סיימתי. אין לכם סיכוי בחיים אתם לא תמצאו את זה.
בחיים אתם לא תמצאו את זה. יאללה, בואו. רגע, שנייה. תקשיבו, אתם לעולם לא תמצאו את זה. זה משהו. אתם לעולם לא תמצאו את זה. אני אומר, אנחנו לא מוצאים, אתה נותן לנו רובקס. מה? לא. חלק מהתוכנית. יאללה, רק אומר, אני התחלתי את הטיימר. רק אומר שאני כבר מצאתי. לא, אתה לא, שקרן. אפשר לחפש? רק אומר, עכשיו שאני דקה אחת מצאתי. כבר עברה. דקה אחת כבר עברה. ואתם לעולם לא אתה תמצאו אומר את זה. שמצאתי. אתה לא מצאת את זה. כן. אני ראיתי את זה לפני שנייה פעם במחבוא שלו. אבל איך אתה מסביר את זה אז? אני יודע שאתה משקר. גם לך יש פליים, שקרן. אני יודע שגם... אני אשכרה עכשיו מצאתי את זה על יד הבוס. לא, זה לא ליד הבוס. או שזה כן. רק אומר, הראל, כשאתה מאשים, רוצה להאשים מישהו על זה שאני מחביא במקום הענקי הזה, אז תאשים את אלעד. הוא זה שבחר את המקום. האיש של הפרחים, האיש של הפרחים, אתה לא מבין אותי. בוא'נה, אני רציתי במקום הרגיל. תקשיב, המקום הזה, היה לי כל כך הרבה אופציות. בוא'נה, הוא ענקי. אני לא רוצה עכשיו לעבור את זה. עומר, תן רמז. רמז, זה נמצא מאוד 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 קרוב לצבע ירוק. וואו! וואו, עומר. תודה, ממש תודה. אני יודע. כאילו, ממש אין פה ירוק בכל מקום. לא, אבל אני אומרת, זה ממש קרוב לצבע ירוק. ממש קרוב. כמה קרוב? אז כמה קרוב? קריצה. ממש קרוב. כמה קרוב? ממש זה קרוב. בגובה? זה בגובה? אולי. על הרצפה כאילו? אולי. אל תאמין לו, הכל יכול לקרות. רגע, אתה יכול לעוף, אוקיי? אני לא יכול לעוף. אז תעוף כאילו לגובה, אני אחפש ברצפה, אוקיי? כי אתה יכול לעוף ואני לא. אלעד, אל תעוף לגובה, אל תקשיב לו. מותר לו. הוא סתם מנסה לבלבל אותך. גם אנחנו ביחד. כי הוא סתם מנסה לבלבל אותך, כי הוא רוצה שאתה תפסיד והוא ירוויח את כל 1,000 רובקס האלה לעצמו. I play Fortnite today, every day. אלעד, הוא סתם עובד עליך, הוא רוצה את הכל לעצמו. יואו, זה מגלשה. זה פרס קבוצתי. וואו, גם פה זה דווקא יכול להיות מקום ממש טוב. רק הורג פה מישהו ואז אני אמשיך. אני עושה את כל העבודה. רגע, אני חייב להרוג פה מישהו. הוא עם לייט פה בסארפס. מלא, הוא עושה לי מלא דמיג'. תגיד לנו איפה. יש רצפה, זה עליה. אמרת שהוא ממש קרוב כאילו לעלה. מצאתי! לא, אתה לא, שקרן. בוא למקום. מה, אני לא בא למקום. יש לי אותו ביד, באמת. יש לי אותו ביד. ביד שלי. הוא גם אצלי, גם מצאתי אותו. שנינו מצאנו. מצאתי. אנחנו איפה שהקווסט, בוא איפה שהקווסט. כן, תגיד איפה מצאת אותו. העלים, זה איפה שהעלים הענקיים שבאים מהרצפה. כן, איפה זה? תביא הכל כאן. פשוט בתוך בוא. העלה, בתוך הנה, זהו שם, לא? זה אלעד, לא, זה מישהו עם לייט, זה לא אלעד. אלעד, איפה אתה? זה שם נראה לי. אתה ליד הפטריה הכחולה? אני פה. איפה? ראיתי אותך לשנייה. איפה אתה? אתה, בוא. איפה? רד. כן. איפה הוא היה? פה. אני לא מאמין, אתה אשכרה מצאת אותו. איך מצאת את זה? איפה נגיד לו להחביא? אני אומר בקרח. אתם יודעים איפה זה הקרח? לא, אני בקרח. שמה. לא בחם וקר. שמה, תראו לאן אני עף.
אני מסתכל, כן. לשם, איפה שיש שני אוקיי, איים, אוקיי. שני איים, תישארו שמה. פה, תישארו פה. השני אני יודע יתר איפה זה, אני יודע החיילים. איפה זה, כן, כן. תישארו אוקיי, פה. בוא ילד, בוא אליי. עומר, אתה רק צריך לעשות תוכנית. כן, בוא אליי. תקשיב, אין לי סיכוי, יש לי עיניים של נט. אין סיכוי שאנחנו עומדים לתת לו לנצח. יש בינתיים לך ולהראל נקודה. אנחנו חייבים למצוא את זה, אוקיי? חייבים. אני אעשה את כל המאמצים שלי, אדוני. לא נראה לי שיש כאן בכלל מקומות להחביא בלמעלה. נראה לי שזה יהיה איפה שאתה, ילד. אני בא למעלה. אתה אמרת שאתה בלמטה. אני? אוקיי. אוקיי, אז אני אהיה בלמטה. אני כבר ירדתי למטה. אני גם בלמטה. יש לי פשוט גם שנינו את נהיה בלמטה. אני תקשיב. גדול. אין כאן... בדקתי פה... יש מלא אזורים בלמטה, אז שנינו נבדוק בלמטה. דווקא... אני חושב שאנחנו נצליח למצוא את זה. כן, מצאתי. מצאת באמת? כן. רגע, באמת? מצאתי. תישאר איפה שאתה. נשארת. אם הוא מצא את זה, שוב, תקשיב שהוא מטורף בזה. מה? בלמטה. עומר, אתה עברת את זה, עומר. כן, אני לא מבין, מה? איפה אתה? אתה עברת את זה. מה? איפה שפגשתי אותך. אני אוכל את זה, תן לי את זה. באמת שאני אוכל את זה מול הפרצוף שלכם. לא, אל תאכל את זה. הנה אתה. זה היה כאן? כן, זה היה כאן. מה, איך לא ראיתי את זה? אני עברתי כאן. תקשיב, חשבתי שזה כאילו יהיה בתוך השיח. כן. וואי, טוב, נראה לי ילד עומד לנצח את זה. טוב, עכשיו צריך לבחור לילדי. וואי, יש לי רעיון לאי, אבל זה לא יהיה הוגן. מה? האי של המערה. לא. אוקיי. אני אומר שכן. אני אומר, בוא נעשה לו בזה של איפה שהוומפייר והזומבי. שם, בואו איתי. אני אראה לכם איפה זה. לא, תקשיב, יש שם מקומות. לא, אבל עכשיו פני שמאל, אתה רואה את האי הקטן הזה? זה המערה. שם אתה מחביא. סתם. כאן. בבניות הגדולות האלה? אני אומר, בוא ניתן לו כאן, באי, במערה, ובוא ניתן לו גם בספינה. הספינה גדולה. מה? הספינה. יש ספינה מאחורי זה. תקשיב, אלעד, הספינה, אתה יכול להיכנס לבפנים. אז זה האי הזה, המערה שכאן, ותראה, בוא לספינה, אלעד. תמשיך. אתה רואה את הספינה הזאת? אוקיי. אז לא, תראה, אתה יכול להיכנס לבפנים, ואז יש כאן אזור שלם. תראה. אבל אחי, אין פה מקום להחביא. לא, תקשיב, יש. גם זה, וגם בוא לפה. אני צריך להגיע לרמה 1000. אוי, אז לא משנה, אז טלפורט. מה עושה? יש לי 500,000. בוא בינתיים נהיה כאן. אני רוצה להיתקע בפנים. הופה, נכנסה בפנים. בוא, כנס איתי גם. כנס איתי גם פה לבפנים. כנס. אתה צריך לעשות דש לבפנים. אני אומר, כאן נעשה את האינטרואים של הסרטון. יאללה, תעשה דש לבפנים. תעשה כבר דש לבפנים. איפה שלי? תראה, אני אראה לך. תראה, תסתכל עליי. אתה בא לכאן, קופץ, עושה בום דש. רגע. ואז ככה אתה עושה כמה פעמים. הנה. לא. בונה, אתה גרוע בזה. פשוט תסתכל עליי. אוקיי, פשוט קפוץ, תעשה דש, ואז אתה נתקע. קפוץ, תעשה דש. באמת. 3, 2, 1. אוקיי, יש דש. זה לפור דרגון, כל הטובים כאילו.
הכי טוב זה דארק. ואז אלעד תתחיל. הנה, אני רואה את אלעד. כאילו, כן. אני רואה את אקספיריאנס שלו. רגע, תראה זה גם אתה גם? אותי. רגע, זה אתה תראה בטוח. יאללה, אוקיי, אלעד תתחיל. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, חצו. נגמר אסור הזמן. בסירה? יואו, בדיוק אני... אתה זה. לא בסירה? לא, גם הסירה, אבל לא גם בתוך בסירה. הסירה. כי אלעד הוא נוב, אז אין לו את הסירה. אוקיי, תקשיב, בוא נחפש על למעלה של הדברים האלה. כן, אני מחפש במנהרה. אין מקום במנהרה לי. כאילו, תקשיב, נראה לי זה באחד למעלה. בוא נעלה מה זה, אני זה עולה די גרוע. להכי גבוה. אם אתה תסתכל למקום הזה, אתה תמצא את זה 100%. זה פשוט, זה בולט. בוא'נה, דווקא איפה פורטל שמת את זה? יש לכם עוד 11 דקות. בוא'נה, איפה שמת את זה? תן רמז. כן, בוא נתן. אני אמרתי לך, מה, לא אמרת רמז. זה ליד משהו אפור. מה? וואו, הכל פה מה? אפור, הוא חשב. זה הבא. אוקיי. איפה זה זה? כאילו... אני מת. בוא אנחנו גרועים. רגע. בוא לא לנצח. אם אתם לא תמצאו אותי בדקה האחרונה, אני הולך להגיד לכם בדיוק במקום. לא, אוקיי. תגיד לנו רמז. לא, רמז מה? כאילו שבדקה האחרונה זה אם אנחנו מספיק מהירים להגיע לשם. אוקיי. איזה? אי אפשר למצוא את זה. אוקיי, אני אתן לכם עוד רמז, פעם אוקיי? במקום קשה לי. כן. אוקיי. תחשוב מחוץ לקופסה, אבל לפעמים אל תקשיב לי. מה? וואו, אוקיי. אתה כל כך... זה בתוך המערה. דקתי כבר. לא מצאתי. בטוח? כן, אלעד, תן מצאתי. רמז טוב, אלעד, תן רמז טוב. כן, רובה... רגע, מה? זה אתה? מצאתי. באמת? כן, איפה זה עובר? פה. אני רואה אותו, איפה זה עובר? עכשיו זה אצלי. לא, אבל איפה זה? זה היה שקרן אומר. על הדברים האלה, הגבוהים האלה. זה... לא הולך להגיד לך, אתה לא מצאת את זה, אבל... אני כן מצאתי את זה, זה אצלי. אני יודע שלא. אני אחכה ואז פשוט שיגמר. בגלל זה אני לא אתן לכם רמז. דקה אחרונה. תיתן כבר רמז. יש לכם דקה אני הרגת וחצי! אצלי במים. דקה וחצי! אני בודק פה מהמים, תבדוק אותם בפנים וזה. אני פשוט... אוי לא, אני באמת, אני מתתי מהמים. למה אתה נכנס למים? אני על המים, אני לא מקבל דמג'. יש לכם בדיוק עוד דקה. יש לכם 50 שניות. אוי נו באמת, הרגו אותי. אומר, ב-30 שניות אני הולך להגיד לך איפה הוא. אוקיי? אוקיי. בתוך המערה, מה? 15, איפה? 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. תראו פה. הנה מצאתי את זה, זה פה, זה כאילו פה לצד כזה, כאן. לא מאמין לך, טוב אני ניצחתי. זה כאן, סתכל, אלעד, זה כאן, זה היה כאן. אתה מצאת את זה בדיוק כשאמרתי 0. לא, אתה לא, אני מצאתי את זה לפני. ג'י חברים, כל מי שפה אוקיי, מוזמן להירשם תיקו. לערוץ, לפרגן ועליי ולהפיץ את הפעמון. ג'י כן. ניצחתי. יאללה, תיקו. עכשיו... ניצחתי, לא אכפת לי מה שאתה אומר, אני ניצחתי. מצאתי עכשיו גם ספרינג. יהיה יותר קל להחביא ספרינג. בוא'נה, מה זה המחבוא הזה? אתה יודע שאני מצאתי את זה בטעות, אני נפלתי לשם. אוי, אבל זה מחבוא טוב, זה מחבוא טוב, מה... אני ניצחתי, מה הקשר? מאיפה הבאת את המחבוא הזה? אני ניצחתי, אני לא יודע מה איתך. אתה לא ניצחת. איפה זה היה בסוף? זה היה בתוך המערה, יש שם כזה בצד, היה שם נפילה קטנה כזאתי. 500 רובקס. אתה לא, אתה חייב. אתה עושים עוד סבב, אתה לא תביאו לי ניצחת. את הרובלוקס, אני אשכרה תביא את מצאתי הרובלוקס, את זה. תביא את הרובוקס, תביא אותו, תביא, רובקס. תביא, עושים עוד סבב. תביא,
מה אכפת לך? אתה גם איזה ככה סבל זה? תנצח. אני מצאתי. לא אכפת לי. אני לא, אשכרה איך מצאתי. מצאת את אוקיי. זה ב-0.00? נקודה אחד. אני אומר בוא ניתן לצופים לא. לקבוע. בוא ניתן לצופים לקבוע.